התאכזבתי פעמיים. התאכזבבתי פעם אחת מהעובדה שזה קורה עכשיו. יחד עם הרבה מאוד אנשים טובים, עבדנו מאוד קשה לארגן, לתפור, לסרוג, לדחוף את העגלה הזאת במעלה העלייה, כדי להביא לסיום המוצלח של המלחמה עם השגת המטרות השונות שלה, כולן. השנייה כמובן זה התהליך עצמו שאני פרקתי באיזה פוסט ארוך בפייסבוק. וינר מתכוון לפוסט הזה, בו הוא כותב בין השאר כי הניסיון וההיכרות שלי עם כל שרשרת מקבלי ההחלטות הפכו אותי כנראה לגורם שנדרש לסכל. החלטה פיקודית כה משמעותית שמתבצעת ללא תחקיר וללא בדיקה מעלה סימני שאלה. ברור לי שניסו לסכל ולהזיז אותי מהתפקיד המרכזי אותו מילאתי. אבל אני חשבתי שהוא היה לא מכובד, לא מתאים. הצורה שבה שנעשה, בעקבות איזשהו קמפיין שלא צריך להיות סטודנט מתקדם למדעי התקשורת כדי להבין שנועל נגדי. כתבה אחת וכתבה שנייה וכתבה שלישית, ובונים איזשהו בילדאפ ומרימים לרמטכ"ל הנכנס שהוא לא אסרטיבי והוא לא אגרסיבי והוא לא מגיב והוא לא פועל ורק נגד הגרי. זה נהיה פתאום כזה עניין מאוד פרסונלי. אני הייתי אולי נאיבי, אבל חשבתי שזה יעבור עם הרוח ולכן לא טרחתי להגיב. וזה לא עבר עם הרוח. אמר לי מפקד בכיר כלשהו בצבא, אמר לי יש יתרון עליך, לי אין מכסה על הראש, קל לי יותר לעשות דברים מסוימים. הוא לא התכוון לאכול לא כשר או משהו כזה. תחילה הגיעו דיווחים על קצין שאיבד מסמכים מסווגים והוצג לטענת וינר כעבריין. האירוע המדובר קרה זמן מה לפני שהתפרסם, נבדק בכל הרמות הנדרשות ונסגר. עד שמישהו ביקש לפתוח אותו, לפחות תקשורתית וציבורית. זמן קצר לאחר מכן, הוא אשם וינר שהעביר מידע לשר סמוטריץ', חבר קבינט, חשוב להזכיר. האירוע הזה מתחיל עוד כשהרמטכ"ל הוא הרצי הלוי. זה סיפור שקורה לפני חודשיים ימים, ואני יוצא מהפיקוד לדיון בקריה, בתיק, נעול, אני נושא נשק, כל מה שנקרא פי פקודות ועל פי נועלים, ולא איזה עבריינות כמו שניסו אולי להציג את זה בכתבה. ואני עוצר במשרד הפרטי שלי, ושם בכמה דקות הפנויות שיש בין לבין אני מוציא את המסמכים מהתיק כדי לעיין בהם, מתוך כוונה לבוא מוכן לדיון שאחרי. והטעות שלי זה שכשאני מסיים ואני שם לב לשעה, שאני רואה שאני ככה על הכסה, אני יורד מהר למטה לחניון, שהניירות לא בתוך התיק אלא ביד, אני מכניס את התיק לאוטו ונופל הנייר לרצפה. מגיע דקות ספורות אחרי זה שכן שעובד במשרד, עובד בחברה ביטחונית, רואה את זה, מבין שזה מסמך מסווג, יוצר קשר עם הקב"ט שלו, שהוא איש מחלקת ביטחון מידע, הוא מחזיר אותו לצבא, זאת אומרת, מעגל נסגר, no harm's done. אני כותב תחקיר, מגיש אותו לרמטכ"ל, לפצ"רית, לאלוף פיקוד הדרום. ומסיבותם הם מחליטים לא לטפל מעבר, זאת אומרת, מעבר לתחקיר ומעבר להבנה. להבנתי הסיפור נגמר ואנחנו ממשיכים הלאה באינטנסיביות של אותם ימים. זה מתעורר שוב בשבוע שעבר באותה כתבה בוויינט, ששם כמובן זה מוצג באורך מסולף, וגם מנסים לקשור את זה לדברים אחרים. הקצין שהבריח מסמכים מהצבא כדי למסור אותם למישהו, והוא גם מספיק שלומיאלי כדי לאבד אותם בדרך. אמרת קודם שעשו עליך קמפיין. אני לא באתי בטוב לכל אורך הדרך, לכל מיני גורמים שחשבו שצריך להיות פחות התקפים, שההתקפיות שלנו מסכנת את החטופים, שמושגים כמו ממשל צבאי או שליטה של צה"ל על הסיוע וחלוקתו הם לא נכונים מכל מיני סיבות. אפשר היה למצוא תהליכי טיפול משמעתי פיקודי אחרים, אני חושב. אגב, ראיתי שהם מאוד תקפו אותך, קראו לך חפרפרת לפני שבוע. בדובר צה"ל לא טרח להגיב על שתוקפים קצין בצה"ל, קצין בכיר, וקוראים לו בשם גנאי. ודובר צה"ל לא טורח אפילו להגיד תגובה או להגיב על זה, אני חושב שזה פוגע בפני עצמו. בסדר. יצא לך להגיד לו את זה? העברת לו את המסר הזה? מה שיש לי להגיד אני אומר במקומות הנכונים, בניגוד להרבה קצינים בכירים אחרים שישבו בחדרי משא ומתן במקומות כאלה ואחרים ותדרכו בזמן אמת כל מיני כתבים ואנשי תקשורת. אין הרבה אנשים שמכירים את פיקוד דרום כמו ארז וינר. הוא היה שם לפני 7 באוקטובר וגם אחרי כמפקד המכלול של פיקוד דרום.
במשך כל חודשי המלחמה הוא היה בחדרים הסגורים ברגעים בהם התקבלו החלטות קריטיות שהשפיעו על גורל המלחמה. כשאני מגיע ב7 באוקטובר בבוקר מהבית, אני חושב שהייתי בפיקוד כבר ב7:45, אני הופך תוכנית לפקודה. אני מבין שזה לא אירוע שיגמר במתקפה קטנה ומצומצמת, אז אני מוציא מהמגירה את התוכנית הגדולה. ואני הופך אותה, מנסה להפוך אותה לפקודה, אל מול הכאוס הגדול ששורר באותן שעות. פקודה לכיבוש הרצועה. פקודה לכיבוש הרצועה. למחרת, בשעות הערב, אנחנו כבר מציגים תוכנית התקפית של איך הפיקוד כבר יוצא למתקפה. לא דמיינתם תרחישים כאלו לפני 7 באוקטובר? תרחיש כמו שפגשנו ב7 באוקטובר, אני יכול להגיד שאף אחד לא דיבר. ולמה אתה מייחס את זה, שלא היו כאלה תרחישים? אני מייחס את זה למה שקוראים בשם הקוד הפשוט והקל, לקונספציה. ניסינו מספר חודשים לפני המלחמה, באיזשהו משחק מלחמה, לשים איזשהו תרחיש קצת יותר קיצוני וקצת יותר בשביל לאתגר, לא כי היה לי איזשהו מידע מקדים שחשבתי עליו. אני יכול להגיד שגורמי המודיעין בפיקוד די ביטלו את העניין בהינף יד של אל תדמיינו דמיונות, זה לא החמאס. ואז 7 באוקטובר מגיע ואתה אומר שאתה מוציא מהמגירה את התוכנית הגדולה. אנחנו מציגים קודם כל כמובן בתוך הפיקוד פנימה, ולאחר מכן מול המטה הכללי. אני חושב שאנחנו בסוג של דשדוש על מלא. ואנחנו עם כל האמצעים שיש לנו, מטוסים, כיפת ברזל, לא מצליחים להתמודד עם הכטב"מים, עם הרקטות. לא הצלחנו לשכנע, מכיוון שהיה קמפיין מטורף של הרבה מאוד חברים ומפקדים שלי לשעבר, כל מיני לשעברים ששוטטו בין האולפנים, וגם טרחו להגיע לחברי הקבינט וכדומה, ולהפחיד אותם. אי אפשר לתאר את זה אחרת. הגדיל לעשות בריק במכתב של 10 עמודים, שבו הוא פחות או יותר הסביר לנתניהו שאם הוא יאשר את ההתקפה בעזה, הוא אחראי להשמדת מדינת ישראל, כי הצבא ייכשל. את מי אתה צריך לשכנע? ראש הממשלה מגיע אלינו עם חלק מהחברי הקבינט, ואומרים לראש הממשלה ואומרים לשרי הקבינט, אנחנו יכולים, מסוגלים, מאומנים, ואז אומרים לנו, טוב אבל, ופה יש 2 דרכים, אחת להגיד, חברים, אני הצגתי לכם תוכנית. אם אתם רוצים באמת להשיג את ההישג, take it. אנחנו מפרקים את התוכנית הגדולה לחתיכות. אומרים לנו, תתמרנו עד קו מסוים, שנקרא פאתי השטח הבנוי הצפוף. מאשרים את זה מול המטה הכללי ונכנסים, ופתאום רואים, וואו, זה נורא קל יחסית, כן, חס וחלילה, אני אומר קל, אנשים נהרגו בדרך וכו', אבל זה לא מה שסיפרו לנו, זה לא מה שהפחידו אותנו. ואז אנחנו מתקדמים לקו הבא, ואז אנחנו באים עם הרעיון של שיפה. וגם פה, דיונים בהתחלה במטה הכללי, וקצינים בכירים מאוד במטה הכללי שאומרים לי, תפסיק עם התוכנית ההזויה הזאת, זאת תהיה מצדה של חמאס. ומה אומרים לכם אחרי ההצלחה של שיפה, כל מי שהתנגד? אז מה השגתם? הנה, אוקיי, אז הלכתם לשיפה, אז מה קרה? מה זאת אומרת? החמאס נכנע, החמאס התפרק. עד אותה תקופה למעשה הרצועה סגורה. אין כניסה של שום דבר בעולם ההומניטרי, שום כלום. התקפה הצבאית המאוד נמרצת והמפתיעה, שהחמאס לא האמין שתקרה, הוא לא האמין שתקרה. סינואר, נקודת החולשה הכי מרכזית שלו, היא שהוא היה צופה אובססיבי בחדשות הישראליות. והוא האמין למה שהוא ראה ושמע שם. הוא האמין שאנחנו סביב כל מה שהיה, ויכוחי הסרבנות והפלגנות, הוא האמין שאנחנו חלשים ומפורקים ולא נעמוד על שלנו. הוא האמין שלא ניכנס לתמרון, כי לא ייתנו לנו, כי זה מסוכן, כי זה יסכן. הוא הגיע להסכם השבת חטופים הראשון בנובמבר שעבר, מהלחץ של רעב אמיתי. התחלנו לתפוס מחבלים שבימים האחרונים לפני ההסכם כבר יצאו ונכנעו, כי נגמר להם התמרים ונגמר להם המים, והיו צריכים לצאת מהמנהרות ומהבורות. וכך הגענו להסכם הראשון, שהיה הסכם מצוין מבחינתנו. אחרי העסקה הראשונה, ישראל חוזרת למלחמה, ואז מתחיל דיון ארוך על רפיח, דיון שבו כולנו היינו מעורבים. בוויכוח הזה, מסתבר, נתן הצבא משקל לאמריקאים. מה קורה בדיון על רפיח? טון עולה. את הצבא מהדהד את האיום האמריקאי הרבה יותר מכפי שבדיעבד היה, כי עובדתית הלכנו לרפיח והשמיים לא נפלו עלינו. במקרה הזה, ההנחיה של הדרג המדיני הייתה נכונה, שנתניהו אמר, תשאירו את האמריקאים לי ותלכו לרפיח. למרות שב7 באוקטובר בוצע הפוגרום הגדול ביותר ביהודים מאז השואה,
כמה מהתפיסות סרבו להשתנות. אחת מהן היא המחשבה שבשביל לייבש את חמאס צריך לחשוב קצת יותר באומץ. האמריקאים רצו שנעביר סיוע הומניטרי, ולא אמרו לנו איך. ופה, העובדה שבצבא סירבו בתוקף להוציא את צה"ל מהמשוואה, הביאה לכך שאנחנו הזרמנו חמצן לחמאס. הקרש הגדול הראשון, בעצם הרמטכ"ל הרצי אומר לא יהיה ממשל צבאי. אמרתי בוא נעשה פיילוט בצפון הרצועה. בוא נעשה... זאת אומרת, בוא נלך על... ומה אמרו לך כשיצאת את הפיילוט? אסור היה להגיד ממשל צבאי בשום דיון ובשום חדר, זה ישר היה מקפיץ את הפיוזים. תגיד, וזה לא התפקיד של הדרג המדיני להגיד לדרג הצבאי, לרמטכ"ל אז הלוי, אנחנו רוצים ממשל צבאי, תערך לממשל צבאי. כשבאה המערכת הצבאית רבתי ואומרת לדרג המדיני, אי אפשר, לא יכול. קשה מאוד לדרג מדיני לבוא ולחופף אותה, הוא יכול לעשות את זה בנקודות ספציפיות. תזכרי גם שברגע שהאמירה של הדרג הביטחוני מסתדרת טוב, מה שנקרא לבונטון התקשורתי רבתי במדינת ישראל ולמוקדי הכוח האחרים, אוטומטית מעודד בצורה כזאת שהאמירה של הדרג המדיני של לעשות משהו בניגוד לעמדת רמטכ"ל וראש השב"כ הופכת להיות אוטומטית האשמות אנחנו מכירים את זה רק מהימים האחרונים בדברים אחרים. או בוא נגיד ככה, במדינת ישראל, כאשר אתה תוקף את נתניהו, אתה יכול להיות סמוך ובטוח שאתה תקבל גב מאוד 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 רחב בתקשורת ובציבוריות הישראלית. גם אם היית רמטכ"ל וראש שב"כ ב7 באוקטובר? למה את שואלת אותי? העובדות מצביעות, מה שנקרא, כולל מהימים האחרונים. וינר מכיר את כולם. הוא ישב בדיונים עם הרמטכ"ל, אלוף פיקוד דרום פינקלמן, וגם הפצ"רית יפעת תומר ירושלמי. המערכת המשפטית הצבאית מציעה פתרונות או מעלה אתגרים? המערכת המשפטתית הצבאית היא מציגה בעיות, לא מציגה פתרונות, באופן די עקבי. ויש לזה השפעה על הלחימה בשטח? הלכה למעשה, יש לזה השפעה על הלחימה בשטח, מבחינת מי אתה יכול לתקוף את מי לא, איזה היקף של נזק אתה גורם, ואיזה רמת זהירות אתה נדרש לקחת על עצמך, איזה אמצעי לחימה מותרים להשתמש באזורים כאלה ואחרים ואיזה לא. אז יש השפעה על הלחימה בשטח. כמה העלו מולך את נושא החטופים ביחס לדרכי הפעולה שבחרתם בהם? החמאס לא יחזיר לנו את החטופים. מי ששוגה באשליות, משקר לעצמו, משלה את המשפחות הסובלות. הוא מוכן להחזיר בשלבים, מוכן לתת כל פעם קצת, הוא ישמור על עצמו תמיד את הבאפר כדי לשמור את קיומו ואת הבטחתו. כשאתה אומר באפר צריך להגיד, אתה מתכוון לשמור לעצמו תמיד חטופים. כן, בוודאי, עד יומו האחרון. וגם את השחרור האחרון הוא לא היה עושה בלי הלחץ שהופעל עליו. וגם עכשיו שמדברים בימים האלה פתאום חזרה למתווה ווייטקוף או כאן או כאן, זה רק בגלל מה שעשינו בשבוע האחרון. זה לא בגלל ההפגנות וזה לא בגלל דברים אחרים, להפך. אני יכול להגיד באחריות שחלק גדול מהקריאות וחלק גדול מהשיחות וחלק גדול מאותם הדלפות החלישו את העמדה הישראלית ופגעו ביכולת להשיג את המטרה. אף חזרה של חטוף מ-day one ועד היום לא קרתה בגלל שהחמאס פתאום היה נחמד ציוני או התרגש מהפגנות בקפלן. נהפוך. ההפגנות האלה וההתנהלות של חלק מהדוברים והאנשים רק הקצינה את עמדותיו והעלתה את המחיר שנדרשנו לשלם. המחשבה של וינר חורגת משורות המקהלה. אולי לא קל לשמוע את האמת שלו, אבל מבחינתו זו אמת שתציל את המלחמה. הוא גם לא חושש, בניגוד לרבים מהקולגות שלו לשעבר, לתאר מה היה באירוע בו נרצחו 6 החטופים. למה סינואר בסוף רצח את 6 החטופים? לא בגלל שעמדנו ליד המנהרה, להפך, הסתובבנו שם לא מעט, אלא מכיוון שהוא הגיע לנקודה שבה הוא רצה לברוח קל ולא רצה אותם כנטל על צווארו. אנחנו יודעים מחטופים ששוחררו ומספרים שכוחות צה"ל היו, מה שנקרא, לידיהם ומעליהם, וכל עוד לא נכנס חייל לחדר, המחבל לא יפתח באש על החטוף. כי מבחינתו זה יהלום שהוא צריך לשמור עליו. בסוף, אני רוצה לשחרר את החטופים האלה כולם, לא פחות מגדולי המפגינים והתומכים, ואולי יותר. שילמתי מחיר אישי, כלכלי, משפחתי מאוד גדול, כדי להביא לתוצאה הזאת. ואם לא הגעתי אליה ולא הגעתי אליה במלואה, זה בגלל אותם משוכות שתיארנו בדרך. מרגע שפרצה הלחימה,
לא ראית השפעה של הסרבנות. כולם באו, כולם התייצבו, כולם נלחמו שכם לשכם בצורה הכי הירואית שיכולה להיות. הסרבנות פגעה במרקם החברתי, הסרבנות פגעה בחוסן החברתי, הסרבנות פגעה בתדמית של מדינת ישראל ובעוצמה שהיא הקרינה כלפי חוץ. והסרבנות, למה אני? סינואר אומר את זה. הסרבנות היא אחד מהדברים שעודדו בסוף את סינואר ללכת לאן שהוא הלך, בעיתוי שהוא הלך אליו. אם יש משהו שהמלחמה הזאת גרמה לעם ישראל, זה להתחבר ביותר למקורות שלו ולזהות שלו וליהדות שלו. אתה רואה את זה בשטחי הכינוס, אתה רואה את זה בשטח, שאתה מסתובב בין המפקדים, בין החיילים. הם הרבה יותר יהודים. אז אני חושב שכל אותם מאות אלפים שעברו בשדות הלחימה בעזה, בלבנון, ביהודה ושומרון, חוו את החוויה הזאת ביחד, זה העתיד וזה התקווה שלנו. מהם תצמח, אני מקווה, גם ההנהגה הבאה והדרך ארץ, שתקטין את השנאה ואת הכיתוב שיש לנו היום. ארז וינר, תודה רבה. בשמחה.